חוסה סנטה מריה איבד את משרתו לאחר המשחקים בפרט והוזעק אל הדגל מיגל מוניוז בין ה-60 אז 64 היום מוניוז הוא הקשיש במאמים עבר אדיר במדי ריאל מדריד כשחקן וכי מאמן אנחנו עוקבים אחרי העולה השמאלה אשר בלומפילד יש לכם מה ללמוד זהו תרגיל נהדר של הקהל, פשוט יופי המשחק יוצא לדרך, נבחרת דנמרק, יאללה אלקייר אלקייר מריא את השער בגרישול, לתוך הרחבה והשופט שורק אולשין מ-11 מטר והשופט קייזר שלא ייסף לשרוק לאולשין לאיטליה נגד ארגנטינה לאחר 6-7 דקות של משחק שורק עכשיו לאולשין, שולח את שחקני ספרד אנא התרחקו ממני וזו הזדמנות לדנים לעלות ביתרון ננסה לראות מי האיש שעצר זהו גייקגו גייקגו הוא האיש שעשה את העבירה ובכן הספרדים יתנו כנראה עוד כמה שניות אבל השופט שרק בביטחון לעבר הנקודה ואנחנו צפויים לביתת עונשין 11 מטר לזכותה של דנמרק 11 ביתות היו עד היום כאן, 8 בפנים, 3 הוחמצו. ג'ספר אולסן בפנים, שער! 1-0 לדנמרק, לאחר 32 דקות. עם הרבה ביטחון, הטיה טובה והכדור בפנים, שער שלישי לג'ספר אולסן, שער שני לבחור הזה בעונשין, והבועט הקבוע של מנצ'סטר יונייטד מן הנקודה הלבנה, לא מאבד את קורו חור גם הפעם דנמרק 1 ספרד 0 אין רע מלספוג שער לפני השריקה למחצית איזו טעות! איזו טעות! שער! בוטרגניו! ג'ספר אולסן בעצם כובש את השער הזה איזו מסירה הוא נותן לבוטרגניו הוא רק צריך להשחיל את הכדור פנימה 1-1 איזו טעות טרגית כך טעג אנטוניניו סרזו כשמסר את הכדור ב-82 לג'וניור ופאולו רוסי קבע שער כך עושה עכשיו גם בוטרגניו ומחזיר את ספרד לתמונה לקראת סיומה של המחצית שער שני לאמיליו בוטרגניו משודרים במימון חברת קוקה קולה כמו קטר, ושאר, בוטרגניו! שתיים אחת! שני שותפים, קמאצ'ו, נגיחה ראשונה, בוטרגניו כובש שער נפלא! קרן של ויקטור, איך הוא מכוון את הכדור, קמאצ'ו יוצא מן הכלל! תרגיל מדויק שמתבצע בשלמות! גבירותיי ורבותיי, ספרד כובשת שער גדול עכשיו ועולה ליתרון של שער אמיליו בוטרגניו אליל המונים בספרד עכשיו בוטרגניו מתחיל לחתוך הכדור הזה מיועד לו תראו את המהירות של השחקן הזה עכשיו בוטרגניו והשופט מרים את היד ושורק ומצביע להיכן אל הנקודה גבירותיי ורבותיי, יאן קייזר שורק לעונשין מ-11 מטר בפעם השנייה במשחק. והשופט הזה ללא ספק הוא מלך בעיטות העונשין כאן בטורניר. בוטרגניו יורד יחד עם בוסק, בוסק מוריד אותו אל הדשא. ונבחרת ספרד בדרך לניצחון, תגידו מה שתגידו, 24 דקות בתוך המחצית השנייה. לארס הולד. גולקו תצ'אה גולקו תצ'אה כמעט קורע את הרשת ספרד 3 דנמרק 1 והקהל שהביא את הדגלים שלו הנה יודע שזה הזמן להניף אותם למרות שנותרו עוד 20 דקות לסיום גולקו תצ'אה ביתת עונשין מושלמת והספרדים ביתרון של 2
קדימה את מיטשל. הנה עכשיו הכדור של אלוי. זה מסוכן, אלוי, כדור רוחב, שער! פוטרגניו! נבחרת דנמרק מרימה ידיים. מסירת רוחב בלי נדר, כמו שצריך. איפה ההגנה של דנמרק? ההגנה הרחק על קו האמצע. פוטרגניו מהיר מכולם. פוטרגניו חוגג את היום הגדול ביותר בקריירה שלו. שער מצוין לספרד, 4-1, ועכשיו נדמה לי שהעניין סגור. דגלי ספרד מונפים בהון על המגרש. אני רואה את שחקני דנמרק המומים לגמרי. החלפת טילים בין אלקייר לבין קמאסה. הספרדים רוצים עוד. חוליו אלברטו נימה לבוטרגניו, אחד על אחד עם מורטן אולסן, בורח לו, זה השופט שורק. עונשין 11 מטר בדקה ה-89 של המשחק הזה. כמה אומץ צריך שופט כדי לשרוק לשלוש בעיטות עונשין? בואו נבדוק. אני בטוח כמעט לחלוטין שההחלטה של קייזר צודקת גם הפעם. מורטן אולסן פשוט היה חסר אונים וחסר ברירה. ושם! מי יהיה מלך השערים של הטורניר? אמיליו בוטרגניו. איך הוא מכניס את זה? בלי בעיות בכלל. אמיליו בוטרגניו מעלה את ספרד ליתרון של 5-1, וזאת תהיה תוצאת הסיום של המשחק. עכשיו לבוטרגניו 5 שערים כמו לגארי לינקר. ארבעה שערים במשחק על המגרש. מדהים, עוד 6 שניות, הנה השריקה. גבירותיי ורבותיי, הסימפתיה לנבחרת דנמרק, אבל הניצחון לנבחרת ספרד. איזה ניצחון גדול. 5-1, 4 שערים של אמיליו בוטרגניו, שער של גויקו אצ'יה ועונשין. לנבחרת דנמרק תצטרך לארוז את הפקלאות ולזרוע הביתה, למרות העתיד הברות ברות שניבאו לה כל המומחים. נבחרת ספרד באה למשחק היום נחושה בהחלטתה לשחק עד הסוף, לתת את הכל.